こんにちは、イラです。よろしくお願いします。פתיחת קופסה של טוקיו טריט. דווקא חשבתי שהם הפסיקו לשלוח לי משום מה. אבל לא, הם שלחו לי עוד קופסה, והפעם היא מאוד מאוד כבדה. תראו את המשקל הזה. תראו את זה. אוף. אז בואו נפתח. מגיע... שכחתי. מגזין קטן כזה? פלייר? עם כל האינפורמציה בפנים, קצת תרבות יפנית, ומסבירים על כל החטיפים. אבל תראו זה יופי. אז פתחתי ישר על העמוד שמראה על כל המוצרים שקיבלתי בתוך הקופסה, ואני יודעת שגם באים מוצרים בהפתעה. אז, כאילו פלוסים, בונוסים וכל הדברים האלה. וגם הם עושים הרבה הרבה הגרלות על המוצרים שלהם, על הקופסה, ואל תשכחו להירשם אתר שלהם, כי כדאי לכם להירשם לכל מיני הגרלות שלהם, וגם ה... איך קוראים לזה? סושיאל מדיה שלהם. רשתות החברתיות. אז אל תשכחו להירשם גם לרשתות החברתיות שלהם, כל הפייסבוק, טוויטר ואינסטגרם, מה שיש לכם. כי יש להם גם הגרלות מגניבות שאני לא יכולה לעשות. הנה, תסתכלו על זה. זה כאילו המוצרים. אני רואה כמו מבובות, חולצות, חטיפים, אפילו צעצועים וערכות ממתק, כאילו אין סוף. היה גם ווי יו לפני כמה זמן. אני כאילו, אני רוצה גם, אבל לא נראה שאני אנצח, כי אני עושה פה פתיחת קופסה. אז בואו ניתן מהדבר הראשון. חטיף צ'יפס בטעם קארי. אז יש לי מין love-hate עם קארי יפני. אני לפעמים אוהבת את זה, אבל לפעמים בכלל לא, כי זה מאוד כבד הטעם ויש לו... ריח מאוד מאוד חזק, מלא בתבלינים. זה לא לכולם, אבל אני מאוד אוהבת קארי הודי, הרגיל, עם ענן ולנגב ולאכול את זה ודברים הטובים האלה. ממה שכתוב לי פה, שזה אמור להיות כאילו עם שחקן מפורסם כלשהו שאני לא מכירה, ושזה אומרים שזה אחד החטיפים פופולריים פה ביפן, שאני אף פעם לא שמעתי על זה, אבל אוקיי, אני מוכנה לזה לנסות. בואו נראה איך קוראים לזה קודם. קבוקי אקטר, קבוקי אקטר, אוקיי. שידו נקמורה פוטטו קארי צ'יפס. שידו נקמורה פוטטו קארי צ'יפס. אוקיי. ריח של קארי. נראה צ'יפס רגיל למדי, הוא קצת צהוב. כנראה מכל התבלינים. אני אטעם את כל הצ'יפס ואז אני אגיד לכם. חשבתי יהיה לזה טעם חזק ומזעזע, אבל משתלב לא רע. בדרך כלל את הקארי מאוד כבד לי לאכול, גם מבחינת טעם, אבל יש אנשים שממש אוהבים קארי, ממש כאילו מכורים לזה. אני כאילו כן ולא, לפעמים כן, לפעמים לא. הקארי היפני, זה לא קארי הודי, רק שתבינו. אבל נחמד. קיבלתי את שלושת החטיפים האלה, שזה חטיפים... ממש זולים, כל אחד עולה איזה 20-30 ין, שזה עולה שקל, שתי שקל, משהו כזה. ילדים ממש אוהבים אותם, הם באים בכל מיני טעמים, כמו המבורגר, פיצה, וכל מיני טעמים אחרים הזויים ביפנים. זה חטיף אורז, חלול כזה בפנים. אני אישית לא כל כך מתחברת אליהם, אחרי כמה זמן הם נמאס כזה בפה, כי הם יבשים. אבל אולי הם שותים את זה עם מיץ או משהו כזה, בתור חטיף הילדים. אבל קוראים לזה אומאי? כן, אומאי. אני מתחילה קצת לקרוא לזה. וזה כאילו חטיף שאולי תאהבו, אולי לא תאהבו. וההורים, המבוגרים בדרך כלל לא אוהבים, הילדים האלה שאוהבים את זה. אוקיי, יש לי פה רייס צ'דר צ'יז קריפס. זה מחברת קלבי, חברה מאוד מאוד גדולה ביפן. ועוד כמה חברות. נשמע טעים, מי לא אוהב גבינה? נראה יפה כזה, גם קונכיות כזה. אי, נראה פריטי. מאוד עבריריים. ואני יודעת שבאמריקה צ'דר צ'יז ממש, הם ממש אוהבים את הגבינה הזאת, ובדרך כלל כשזה על חטיפים, על צ'יטוס או משהו, זה נשאר על אצבעות וזה לא, זה פשוט די נקי. מאוד עבריריים, קל, נמס בפה, קרנצ'י בהתחלה. מושלם, ולא גבינתי מדי.
אין לזה טעם בוסט חדש חזק של מליחות או גבינה. ממש אהבתי את זה, זה ממש טעים למי שאוהב גבינה. החטיף הבא נראה לי זה עשוי מקלמרי, אם אני לא טועה, אז קוראים לזה יוצ'אן סוויטנינג ספייסי סנק. זה אמור להיות חריף מתוק כזה. אוקיי, אני תמיד רואה את זה גם בקומבינים. אני מנסה חטיפים שבחיים לא הייתי קונה. הם באים בצורת משולשים כאלה, משולשים, אני מדברת, מרובעים כאלה. לא יודעת, זו טקסטורה מוזרה. זה לא חריף חריף. הנה, קצת באה חריפות. זה מוזר, אני מרגישה כאילו אני אוכלת פלסטיק עם תבלינים שנמס בפה. אוקיי, קיבלתי סמבר, שזה רייס קרקרס, פרחיות אורז בטעם אומבושי. אני אישית מאוד מאוד אוהבת אומבושי, זה טעם החמצמץ כזה. זה פיקל פלאם, שזיף בחומץ כזה. יש איזה תהליך מסוים שעובר בשביל להכין את זה. אוקיי, נראה שזה רגיל, ובפנים יש איזה עוד משהו. מה, רוטב? אני צריכה עכשיו לשים את הרוטב בתוך הפלאם, בתוך הקרקר. אוי, לא, נשבר לי. אוקיי, בוא נפתח את זה קודם. קצת. ניקח קרקר הזה שנשבר לי. זה ורוד. אתם לא רואים מהצד שלי. וקצת נמרח. אוקיי, זה פעם ראשונה שאני מנסה. זה חמוץ. יש מצב שאתם לא תאהבו את זה. אבל זה ממש מעניין, אני דווקא מכירה את הטעם וכאילו... הפריך אורז הזה ממש נמס בפה. הוא בעצמו די טעים. נראה לי אחלה עם שוקולד. או כל ממרח שאתם אוהבים, חמת בוטנים, שוקולד, ריבה. דווקא די מעניין הסוג האכילה הזאת. זה פעם ראשונה שאני מנסה משהו כזה. זה נחמד לגמרי. זה חוויה מאוד יפנית. בוא נעבור לבא. בוא נעשה קצת הפסקה מממתקים, ובוא נראה את כל המתנות שקיבלנו. אנחנו מקבלים גם הפתעות. קיבלנו ערכת ממתק של בננה שוקולד. זה יהיה כיף להכין. וקיבלתי מדבקות. אני אפתח את זה עוד רגע. וקיבלתי גם מדבקות של גוטה תמה, שזה אחד הדמויות האהובות עליי של סנריו. אני ממש אוהבת אותה, היא ממש חמדה. אז בואו נפתח את כל זה. אז גוטה תמה, קרקטר סיל אנד גאם. אוקיי, סיל? כתוב פה גוטה תמה. איזה חמוד, הוא בצורת פודינג? אם לא טועה, או סוג של פאי? אין לו מושג, אבל הוא אמור להיות כאילו מאכל עם ביצים. מדבקה, וכמובן יש בפנים מסטיק! נחמד, אני הולכת להדביק את זה על הקיר המדבקות שלי. אני אצלם את זה באינסטגרם, אז תעקבו אחרי שם, אם אתם רוצים לראות. קיבלתי את הדמות הזאת, איזו דמות פטריה כזאת, שנייה, אני אקרא קצת עליה. אז זו דמות פטריה כזאת, שדווקא אני רואה את זה בכל מקום פה, אני אישית לא ממש מתחברת אליה. מישהו אוהב אותה, אז שיגיב לי בתגובות. דווקא אני רוצה לדעת למה אתם אוהבים את הדמות הזאת ואם יש משהו מיוחד בה. אבל זה נראה כמו בליינד בוקס כזה. ובואו נראה מה קיבלנו. יש לי פה נייר שמראה על כל הדמויות שיש פה. זה אקססוריז לטלפון, איזה יופי. חבל שלא הודיע לי שזגותי תמה, אבל אני לא מתלוננת, זה גם נחמד מצדם. אז קיבלתי מין ספרון קטן שאפשר לתלות את זה על הטלפון ועל הצ'וקצ'יק של הטלפון. חכו, אני אראה לכם. אז הנה, תליתי את זה. בגלל שיש לי אייפון 6, אז החור של האוזניות נמצא פה למטה. זה די מבאס, אבל לא נראה, זה עדיין חמוד. שאי אפשר לשים גם קישוטים אחרים. והנה הספר הקטן הזה, שתלוי על המחזיק מפתחות, אולי אני צריכה לתלות את זה איפשהו. אבל נחמד, קיבלתי שני פרטים בקופסה אחת. והדבר הבא שקיבלתי מאותה דמויות של הפטריות הזה, זה נראה לי, אם אני לא טועה, מדבקות.
יא, צדקתי, קיבלתי מדבקות, ו... וואי, אני מבינה מה זה. איזה נחמד. אז אתה יכול לשחק עם המדבקות, נותנים לך במה כזאת, שזה זה. של... טקויאקי סטנד, איזה יופי. אז זה גם סוג של בליינד בוקס, אם אני לא טועה. וקיבלתי עמדה של טקויאקי, הם מכינים בפנים את המאכל היפני הזה, שהוא נורא נורא טעים, אני אישית מאוד אוהבת. ואתם יכולים להדביק את הדמויות על הבמה הזאת. איזה יופי, זה נחמד. אז יש לי פה חנות קטנה של ירקות, יש פה עמדה של טקויאקי. איזה יופי, זה ממש מקסים. איזה יופי, אני ממש נהנית מזה. ואת המדבקות אפשר להדביק פה, ונראה לי הסוג הנייר הזה אפשר אחרי זה גם להוציא ולהשתמש במדבקות למשהו אחר. אז נחמד, נחמד, נחמד מאוד. אם אתם מיישרים את זה, מראים לכם, שנייה, הנה, מראים לכם שיש גם כל מיני סוגים של במות אחרות ואפשר לשחק עם זה. איזה חמודי! אני ממש התלהבתי מזה, באמת, זה ממש נחמד, הביאו משחק מדבקות כזה. אז חזרה לנשנושים, עשיתי קצת הפסקה מהנשנושים, הפעם קיבלתי קיטקט רסברי, זה אחד הקיטקטים שאני מאוד אוהבת, הם ממש טעימים. אז זה בטעם פטל, מי שלא יודע, רסברי זה פטל, אני מאוד מאוד אוהבת פטל. אני לא מבינה למה בארץ פטל גם לא פופולרי, אני יודעת שיש סירופ פטל ומיץ פטל, ואף אחד לא עושה שוקולד בטעם פטל או משהו כזה. טעים, ממש טעים. אוקיי, קיבלתי סוכריות סאור ספרי. וואו, זה נראה לי מפחיד. יש לי פה ספרי. אוקיי. דווקא נחמד. חגיגה של תה ירוק, הביאו לי הכל תה ירוק, פוקי וגם קרנקי, שזה שוקולד של תה ירוק, נראה לי אכלתי את זה עם טופקיק פעם כשהייתי אצלם. יש פה סוג של בראוני בטעם תה ירוק, וגם עוגיות תה ירוק. וואו, וואו, כמה דברים של תה ירוק, ותראו אותו, זה לא נגמר. יש לי פה גם סוכריות טופי בטעם תה ירוק, אני דווקא אוהבת אותם, הם מאוד טעימים. ולקינוח לשטוף את כל התה ירוק עם משקה סודה בטעם תה ירוק. זה אני חייבת לטעום. רואים פה גוש של תה ירוק. חכו, הבאתי לעצמי קוסט, ידעתי שמביאים לי משקה. בואו תראו את כמה מוגז זה. רוצה גם שתראו את הצבע. אז הבאתי את את הדמות הזאת. וואו, זה ירוק מזעזע! זה נראה מפחיד, זה נראה כאילו מקולקל. טוב, בוא ניתן. מריחים את התה ירוק, רק שתדעו. לא אהבתי. אני אוהבת תה ירוק, כן? אבל לא בתור משקה מזוגז. רק להרגיש את הטעם יותר חזק. משקה מוגז, מתוק, סודה כזה, עם תה ירוק. זה לא שילוב טוב. אוקיי, זה היה מגעיל. אבל היה נחמד לנסות. בוא נתחיל איתו מכל הדברים התה ירוק האלה, כי זה ממש מסקרן אותי. נתחיל עם פוקי. אני אוהבת פוקי, אני יודעת שבארץ גם יצא משהו דומה לזה, קוראים לזה קיטקט, אבל הייתי רוצה שיעשו בטעמים שונים, כמו שוקולד פטל פוקי, קיטקט. זה לא נשמע טעים? אוקיי, זה מצופה בשוקולד תה ירוק, וגם המקל עצמו ירוק. לא טעים. לא טעים. לא טעים. אני מכירה את זה. בגלל זה אני אוהבת את זה. בוא נהיה את המוגיות, תה ירוק, ייי ייי. ככה זה נראה. לא כדעת. מצופה בשוקולד ירוק כמובן, והוגיות עצמם בתה ירוק. זה טעים. אין, זה ממש טעים, זה נמס בפה.
זה קרנצ'י כזה, מאוד מאוד חמתי כזה. אז בואו נעבור לדבר הבא, אני אקח את זה, שאת זה דווקא אף פעם לא טעמתי, מחוות בורבון, זה בראוני של תה ירוק. זה נראה ממש מסקרן. תראו את הדבר היפה הזה. זה מהמם. מתחת לזה יש שוקולד, ומעל זה פשוט בראוני. וואו, אוקיי, מכל הדברים של התה ירוק שאני טעמתי עכשיו, עד עכשיו, כי יש עוד קצת, זה מקום ראשון. זה בראוני מושלם, זה לחוטי, זה נמס בפה, זה מרגיש כמו עוגה עשירה כזאת. וואו, ויש גם כאילו קוביות שוקולד כאלה בפנים, חתיכות שוקולד. וואו, זה מושלם. אני אכין לעצמי תה אחרי הסרטון הזה ואני אלך לסיים את זה. זה וואו, זה נהדר, זה נהדר. בוא נעבור לשוקולד. אז את השוקולד הזה טעמתי עם טופ איקס כשהייתי אצלם לפני שנתיים, אני לא זוכרת, וזה פשוט פלטה שלמה של שוקולד ירוק. תראו את זה, תראו את הדבר המהמם הזה, ומאחורה רואים את כל הפצפוצים האלה. בוא ניקח ביס. מי אכל פעם שוקולד ירוק? וואו, דווקא יכול להיות מגניב בארץ, נגיד שוקולד ירוק בטעם פיסטוק, לא? מגניב, לא? בטעם פטל. חבר'ה, לגוון, לא הכל שוקולד ואגוזים, אפשר לעשות משהו הזוי כמו זה. שוקולד בטעם נאנה, נשמע טוב. אוקיי, אחרון חביב, סיימנו את הקופסה חברים, אני מקווה שנהניתי מהטעימות, אבל אני הולכת לסיים עם זה עם טופי בטעם תה ירוק. מי מכם אוהב טופי? אני אישית אוהבת את הטופי פה, כי הם באים בכל מיני צורות. אז זה נראה כמו מלבן קטן וחמוד בצבע ירוק כזה. לא קדם. אוקיי, זה טעים. הטופי הזה היה נהדר. אוקיי חברים, פתחתי את כל הקופסה, קופסה נהדרת, מביאים לכם גם חטיפים בכל מיני טעמים, מלוכים, קרנצ'ים, מביאים לכם כמה הפתעות קטנות, וגם משקה, וגם ערכת ממתק. קופסה ענקית שבאה ישר מיפן. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, בבקשה ירשמו לערוץ, תכתבו לי תגובות. מי שרוצה לשמור איתי קשר, בוודאי, אינסטגרם, יש לי פה, למטה, וסנאפצ'אט, כל מה שאתם רוצים. קישורים פה למטה. וזהו, צ'נה! את הקופסה הזאת. אז, בואו נתחיל לפתוח אותה. בזמן האחרון יש לי הרבה קופסאות, אבל זה ככה זה. הם שולחים פחות או יותר באותו זמן. אבל עדיין. אז זה לחודש